למצוקה הכלכלית. המקרה האחרון אירע ביום חמישי כשגבר נשוי ואב לשניים קפץ מחלון דירתו בשל הקושי המתמשך למצוא עבודה. שמעון סבג, יושב ראש עמותה שמסייעת למשפחות במצוקה, יספר כאן על מקרים נוספים שכמעט הסתיימו במוות. בנימין בן אליעזר ובנימין נתניהו הציגו היום, כל אחד בנפרד כמובן, את הקמפיינים שלהם לבחירות. רינה מצליח תסכם מיד את האירועים הפוליטיים ביום הזה. בהמשך שוב מתפרסמים נתונים קשים על אפליית נשים בשוק העבודה, מיד נדבר. אנחנו פותחים במצוקה הכלכלית שדוחפת יותר ויותר אנשים למעשים של ייאוש קיצוני, עד כדי התאבדות אפילו. 5 בני אדם התאבדו בשנה האחרונה בגלל האבטלה, החובות והבושה. האחרון שבהם קפץ אל מותו בחיפה ביום חמישי האחרון, כשהוא משאיר אחריו אישה ושני ילדים קטנים. עכשיו מצטרף אלינו שמעון סבג מעמותת יד עזר לחבר. שלום לך. שלום וברכה. שמעון, לפני שנדבר על המשפחה היתומה שנשארה ואתה ביקרת אותם, אני רוצה שנדבר גם על אנשים אחרים שנמצאים במצב הזה ואתה מכיר אותם היטב. אחד מהם הוא מרסלו, שקטע קטן מהמצוקה שלו שמעה התחקירנית שלנו קלי לפני כמה דקות. בוא נראה. אין לי עבודה, איך אני צריך לשלם שכר דירה, אין לי אוכל, לא היה לי כלום. ורציתי ללכת למות. ביום אחד שתיתי 8-9 כדורים. יש לי אסמה. לפעמים אני צריך מה לעשות, אם אני אוכל או אני שותה כדורים של אסמה. בארגנטינה הייתי הנהלת חשבונות בנהג מונית. פה בישראל בכלל אין לי כלום. אני לא מוצא עבודה ולא מוצא כלום. אתה מכיר גם את מרצ'לו, נכון? כן, בהחלט. האיש הזה, הגענו אליו הביתה, שהיה ממש, הוא היה על סף ייאוש, וזה היום אחרי הניסיון התאבדות. הגענו ונוכחנו שהוא ישן על הרצפה ללא מקרר, ללא תנור, ללא שום פריט או רעית בבית, והחלטנו שאת האיש הזה אנחנו נשתדל להוציא אותו מהמצוקה הקשה במה שאפשר. אז ריאטנו לו את הבית ושלחנו אותו לבית תמחוי לאכול כל יום, והבאנו לו גם מזון יבש הבית. כן, אבל עבודה הוא לא הצליח למצוא עד היום, אם אני מבינה נכון. כן, אנחנו עדיין לא מתיימרים להיות לשכת עבודה, אנחנו עוזרים במזון, בתרופות, ומה שאפשר, אם נתקים חשמל או מים, משתדלים לעזור למשפחה. עכשיו, אני רוצה לציין שמרצלו לא האדם היחיד שהוא נמצא במצוקה כזאת. אנחנו בתקופה האחרונה, עשרות אנשים שפונים אלינו על סף ייאוש. אתה מדבר על עשרות אנשים שמאיימים בהתאבדות? או שמאיימים, או שחלקם אפילו ניסו. לפני כחודשיים וחצי, מישהי עם 3 ילדים פתחה את בלוני הגז בביתה, ובאתי עם הקרטון מזון שאני מביא לה כל יום שישי, ושעתה לפני כן היא דיברה איתי, והרגשתי שהיא ממש בייאוש. אפילו את הדרך קיצרנו להגיע אליה, במקום להמשיך לעוד כמה משפחות, הגענו אליה. וממש הרחנו ריח חריף של גז עם 3 ילדיה. פשוט מאוד, לפעמים אנשים שנמצאים במצוקה... רגע, אני רוצה להבין את המקרה הזה עד הסוף. אתם הגעתם לבית של האישה הזאת, וכשפתחתם את הדלת, הבית היה מלא בריח של גז? ריח, ואז הצטרפו השכנים, ומיד הודעתי לתורנית במוקד העירוני בחיפה, לעובדת סוציאלית, ומאז את המשפחה הזאת לקחנו בידיים ונותנים לה שירות מה שאפשר, לסייע לה שהמשבר הכלכלי החזק לא יחזור אליה. גם היא לא עובדת מן הסתם. היא כן, יש לה ילד בן 1.5 שנה, בן 3.5 ו-4.5, אז אם היא תשלם את הגנים, אז גם היום עבודה לא יעזור לה, זאת אומרת החודשית. כן, והאישה הזאת נמצאת בפיקוח של מישהו למשל? מישהו כן. מטפל בה? מישהו... תראי, המדינה מטפלת, אבל המדינה בגלל המצב, אם היו מטפלים פעם, דוגמה, ב-1,000 בחיפה, או בעיר אחרת, היום זה 30,000, 35. אז מטבע הדברים שהמענה לתשובות האלו הם חלקית, ממש חלקית, וקשה להם להתמודד עם המצב הקשה שנוצר. תגיד, שמעון, אתה היית בבית המשפחה שאבי המשפחה קפץ מהחלון ביום חמישי. מה מצבם? מה קורה איתם היום? מצבם נורא קשה. הגעתי אליהם הבית, ממש מיד אחרי האירוע, המקרר לחלוטין ריק. כלום. הארונות ריקים. מיד יצאנו, הבאנו מוצרי מזון. הילדים, תאמיני לי, אבא שלהם ראו אותו שעה לפני כן, איך הוא קופץ מהחלון, הם ראו את זה הילדים, אבל הדבר השני שהם עשו, הם קפצו על המזון.
המצב הכלכלי היה נורא קשה. עכשיו, אני אומר שבן אדם לא סתם קופץ. אני לא אומר שזה נדיר מאוד שבן אדם קופץ, אבל ברגע שבן אדם במצב כלכלי קשה, אז גם נפשו, המצב הנפשי שלו מתערער. במאית השנייה, בן אדם עושה את זה. במצבם נורא קשה. אפילו עכשיו הם אמורים לטיס את הגופה לחוץ לארץ, למוסקבה, שם ההורים שלו נמצאים, אין להם שקל אחד, אפילו שכר דירה אין להם מה לשלם. העמותה החליטה לעשות הכל, לטיס את הגופה מחר, והצלחנו איכשהו לארגן חלק קטן מזה, בסיוע ראש העיר, מר עמרם מצנע, שיש לו קרן מיוחדת לעזרה נזקקים, הוא הבטיח לנו לעזור בחלק, ויוסי לז'ה מפוגרס כבד אבז, הבטיח גם לעזור, אבל בכל זאת זה פשוט מאוד פחות מ-50% מכל עלות. אבל עכשיו שהוא נפטר, לא נפטרה כל הבעיה, להפך, הבעיה רק גדלה אצלם. יש להם לשלם שכר דירה, הם אמורים לפני ניתוק חשמל, ההתמודדות תהיה הרבה יותר קשה. אז אנחנו מבחינת מזון, אנחנו ננווה את המשפחה לצמיתות, במה שאפשר. כן, אבל יש עוד גורמים שצריכים להתגייס. שמעון סבג מעמותת יד עזרא לחבר, תודה רבה לך. תודה לך. ועכשיו לשאלה, מה העסיק היום את המתמודדים השונים בפריימריז של המפלגות הגדולות?